סיוון פאר, מאסטריות 45 פלוס. יס. מבצעת אימון בקרוספיט בקס, יהוד. יאללה. בהצלחה. אוקיי, 0. על הקו, תוריד למטה. בואי, תורידי. תראי לנו. יש? 2.75 אמור להיות. כמה? 2.75. 2.75. יש לנו? יש. הלאה, מעולה, כדור 14 יאללה. פעם. כדור 14. מכונת חתירה. קונספט. קונספט. מאופס. מופס. יאללה, מאופס. מוט. כבר. מוט 15. יש פה 15 קילו. רגע, למה הוא לא זה? הנה. 15 קילו ו2.5 מתחילי. זה אחר כך? אוקיי, סבבה. יאללה. דן, תהיה על המצלמה, אני אומר שלוש בבקשה. ארבע, אנחנו לוחצים. לוחצים ואז 10 שניות, כן? ואז יש 10 שניות כן. מזה. אוקיי, הוא אני אומר מכוון לך גם 3, 4 אני לוחץ. אבל לך כן, לשם כן. כבר. רק שהיא לא תצא מהפרק. ברור. אוקיי. תעשי רגע ניסיון אחד לוודא שוב שאת נכנסת לפריים והכל בסדר? פעם אחרונה? מצוין, רואים הכל, זהו. מתחילה עם הגב לכדור. יש! מוכן? כן. יאללה, יאללה, סיווני, בהצלחה. 3, 4, גם בכדור. לחצת? כן. 4, 3, 2. גו. גו. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. הלאה סיוון, כל הכבוד, רגוע. 8, יופי, ככה. 9, עוד 2. 10, עוד 2. 11. 12, סט ראשון, להוריד. תגיעי לכדור ליפול בחדר. רגע. להוריד את הידיים. לנשום, לנער ולהיכנס. יאללה, כניסה שנייה. 1. 2. 3. 4. באמת, 2, 6. אתה עושה? אתה מתחרט? לא. למה לא? 8, עוד קצת. זהו? 9. 10. 11. יופי, סט שני. יופי, הנה הכדור יופי, ליפול. מעולה. מצוין. הנה הכדור מפה, אל תתפסי אותו. חבל על הכוחות. יאללה, סט שלישי, קדימה. יאללה, בזמן טוב, יש זמן מצוין. 4, נמשיך ככה. 5, טוב עבר. מאוד. 6, 7, 8, 9, 10, זהו, אתה תהיה מופע, עוד 2. יאללה, 2 מהירים. לא. אין זמן, קדימה. הלאה, תני לכדור ליפול, תעוף קצת, סט שלישי. קדימה, עוד פעמיים 12 סיוון, קדימה. כשאת מחליטה שזהו, תתני לו פשוט ליפול. אל תתפסי אותו. יאללה, סט רביעי. 1, 2, יופי. 3, 4, תמשיכי ככה. 5, יש, 6, 7, 8, 9, 10, 11, עוד אחד, 12. יופי, זהו, תיפול. הלאה. יאללה, עוד סט של 12, סט אחרון של 12. יאללה, let's go. יאללה, סימן. 2.5 כרגע. 1, 2, 3, 4. סבבה, בסדר גמור. תעשי אבל מהר. 5, 6,
תשמי, תתעלם, תכנסי. 7, 8, 9. הלאה, עוד 2. קדימה סיוון. אז מהרגע הזה אני... יאללה, תלמי. 2, יאללה. זהו. 1. יש לו 19. סיוון, 19 חזרות אחרונות. יאללה, תחלקי את זה. 10-9. קדימה. 1, מ-10. 2, 3, קדימה. 4. הכל טוב. יאללה, אנחנו כאן 4 דקות כמעט. 5, 6, 7. תקופות מהירות. 8, 9. קדימה, כל הכבוד. 10, הלאה, 9 חזרות אחרונות, קדימה. יאללה, 9 אחרונות. אנחנו ב-4:10, סיוון. 9 אחרונות, בבקשה, מהר. 1, 2, 3. יאללה, עוד 6. הלאה. זהו, לא להבין. קדימה. 4, אלופה. 5, אלופה. 6. הלאה, סיווני, 4.5. 3 אחרונות. יאללה, עוד 2, חייבת. יאללה. אחרון. תני לו ליפול. הלאה, רוצי לחתירה. 4.45. תפעילי, תראי לנו שזה 0. רגליים בפנים. קדימה. זה יעשה לבד, הכל בסדר. בדיוק 5 דקות התחלת. יכול שאני רואה שם את ה... יופי, הרבה רגליים, סיוון, רגליים. חזק, לא לרדת מהשמונה. כל הכבוד. טוב מאוד. חזק. 6 דקות. יש לך עוד 3 דקות. 9 דקות. נשאר על 800. טוב מאוד. חזק. יופי, סיוון. את יכולה להישאר מעל 800, את יכולה. הלאה, זה אפשרי. תני נשימות חזקות. חזק עם הרגליים. יופי. טוב מאוד. תחליט רכה, הכל טוב. יאללה, רגלי פלדה. סיוון, את מעולה, רק להמשיך, לנסות לשמור על הקצב, לא ליפול הרבה מה-800. להחזיק את ה-800. יופי. יאללה, מעולה. מצוין, חזק. יאללה, אנחנו עכשיו, רק עכשיו ב7 דקות, יש לך 2 דקות שלמות. את עושה את זה. יופי. חזק, לעלות מה-800, לעלות. הלאה, לתת הכל. יופי, חזק, תמשכי. את בזמן טוב, תמשכי, קדימה. יאללה, סיווני, קדימה. לעלות, סיוון! יופי. הלאה, 7.5 דקות, עוד 1.5 דקות, סיוון. את יותר מהחצי כבר. הלאה. יאללה, את עושה את זה. חזק. תנשמי. תמשוך חזק. הלאה. קדימה, יש עוד דקה וקצת. עוד הרבה.
הלאה, מרגע זה עכשיו דקה אחרונה, על פי הכל. תעלי את הזמות האלה. יש! יופי! טוב מאוד. עוד! יש! חזק! יאללה סיוני, עוד קצת, 40 שניות, קדימה, לתת הכל. עוד 20 קלוריות. קדימה. זהו, מה זה 20 קלוריות? חזק מהרגליים. תרימי ראש למעלה. טוב מאוד, חצי דקה אחרונה. יאללה. כל קלוריה נספרת, כל אחד. חד משמעית, הלאה, 20 שניות, תני כל מה שיש לך. חזק! הכל. תמשוך! הלאה, חזק. יאללה, עוד קצת, עוד קלוריה, עוד 2, עוד 3, עוד טיפה. הלאה, 5 שניות, 4, 3, 2, 1. יש! 54 קלוריות. יאללה, להתאושש. מים? יש לה פה בקבוק, סיוון, קחי בקבוק, הכנתי לך. תישארי פה ליד אמות. תעשה אינטרו למשקל. אפשר עכשיו, אפשר גם בסוף. אחרי שיתארים. יאללה, קטן עליי. סיוון, עכשיו עד רבע שעה. מעכשיו יש לך 5 דקות. עכשיו עברו 10 דקות. תשתי קצת מים. יאללה, כניסה ראשונה, רק קצת להרגיש את המשקל, קל. אוקיי, תתאוששי עוד קצת. הכל טוב, רק 10.5 דקות, יש עוד מלא זמן. אוקיי. תשתי. יבש אבל מהזה. ואז אחרון, בחצי דקה לסוף. בסדר? אתה לא חייב להספיק לפני סוף הזמן, זה מה שיש. אלופה, יופי, זה שלך. יופי, לשבור מקביל. עוד אחד. מצוין. יופי, כניסה ראשונה, 11:15. רוצה להוריד 2.5 ל-5? יכולה לעזור לה? אני לא יודע, לא זוכר. יכולה. בתקנון לא ראיתי משהו לגבי זה. זה לא ראו, אפשר. כן? הם שאלו אותך שאלות ואפשר לטעון לך. אוקיי. יאללה, תשמעי, תתחיל לספות. תנשמי, הכל טוב. עכשיו 11:50. אני שם לך את זה פה. סיוון, השעון הזה, אם את רוצה לראות, הוא בדיליי של 5 שניות. רואה את השעון? רואה את הזמן? דיליי של 5 שניות פה. יאללה, 12 דקות. 12:15. סיווני, זה היה מספיק גבוה? רק להיכנס מהר, זה הכל, עם המרפקים. אוקיי, תנשמי. זה משקל שלך. ליפול מהר. יש עוד 2 דקות, מלא זמן.
תתאפסי על עצמך, תנשמי, וזה שלך. לא לצאת, לא לצאת. דקה ו50. בסקווט, בסקווט. רגע, טיפה מתחת למות. אל תקבלי בפאוור. הכל טוב, פאוור, אבל רגע, טיפה מתחת. רגע, תנוחי. יש לה עוד זמן, יש לה עוד דקה וחצי. מעלת אמות נורא גבוה, את יכולה להיכנס. אלופה, יופי. הלאה. אלופה. יש לך עוד 50 שניות, רוצה להוסיף קצת? הלאה, 50 שניות, תוסיפי, עוד ניסיון, סיוון, קדימה. אין לך מה להפסיד. עלה, יופי, לא עלה, לא נורא. הלאה, 40 שניות. יאללה. חצי דקה, ב-15 שניות אחרונות את מנסה. הלאה, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, הלאה, להיכנס. בפאוור! לא נורא, לא נורא, אלופה, כל הכבוד. יש הרבה פלטות לספור, מלא פלטות. זהו, נגמר לנו הזמן. כל טוב, כל סיוון. הכבוד, סיוון. כל הכבוד. בואו נראה את המשקל. יש לנו פה... לא, תוריד את 5 קילו. לא, ברור, ברור. 2.5. עברות. 5 קילו. ו-15. ואמות 20. וכנ"ל צד שני. רגע, בסדר, 2.5. יאללה, אלופה.